אולי אנחנו לא רואים אותם, אבל הם תמיד שם. וכמה הם חשובים? אין תהילה בלי מאחורי הקלעים. אין מוזיקה בלי הסאונדמן. רכב בלי מנוע. עץ בלי שורשים. בניין בלי יסודות. הם בלתי נראים, אבל כל כך חשובים. אנחנו בקבוצת חוליות עושים הכל כדי להיות בלתי נראים. אנחנו מעצבים, מפתחים, מחפשים השראה, לומדים דברים חדשים, תמיד מכוונים להמציא את הדבר הגדול הבא. כל זה כדי שלא תרגישו שאנחנו שם. מה הגאווה בלהיות בלתי נראים? הגאווה שלנו היא השקט הנפשי שלכם. אנחנו בקבוצת חוליות עושים הכל כדי שבכל מה שקשור למערכות מים יהיה לכם שקט נפשי. כבר למעלה מ-75 שנה שאנחנו מתמחים בייצור של מערכות זרימה מתקדמות, אספקת מים, גלוחין, שפחים ותשתיות. בכל זמן אנחנו עושים הכל כדי שלא תרגישו אותנו. בכל בית, בכל רחבי העולם. חוליות, בשביל השקט הנפשי שלך.